אנחנו ממשיכים לעסוק בהשפעות הלחימה בדרום ועל העזרה של הירושלמים. אז ארגוני סיוע וצדקה עושים את הדרך דרומה כדי לסייע כמה שניתן, כפי שמספר אלישע בן קימון. תביאי עוד ארגז. מעולה, זה כבר לסגור. את הבוקר שלהן פתחו בת אל ואביגיל באריזת חבילות עבור תושבי הדרום. רק אתמול הן החליטו לקום ולעשות מעשה, פרסמו סטטוס בפייסבוק, ו-24 שעות אחרי זה נראה כך. קופסאות שימורים, שוקולדים, דברים סגורים, חטיפים סגורים, לטובת החיילים ותושבי הדרום, וכמובן שגם אספנו מכתבים מחממי את הלב לחיילינו שנמצאים בדרום וכמובן לתושבי הדרום. אנחנו לכל הסופרים בבית שמש, שמענו ואנשים באו, חיילים חרדים, דתיים, חילונים. ההתגייסות הייתה מדהימה, אומרות לנו הבנות, זה רעיון שהתחיל בראש, ולא האמנו שתוך זמן קצר זה יגיע לכדי מימוש. מי שנרתם לעניין היה אביה של בת אל, שאסף בעצמו כמה מצרכים ודואג שכבר הערב כל המשלוח יגיע לתושבים. כל הדברים שאספנו גם היום וגם כל השבוע יגיעו לחיילי צה"ל. היום בשעה 10 בערב יגיע רכב צבאי גדול שיעמיס את זה לכיוון הדרום לחיילים. את הדרך דרומה עשו הבוקר גם נחמן ואליהו, שני בחורי ישיבה שהחליטו לעשות פסק זמן מהלימוד ואספו כסף כדי לחמם את הלב. תראה, אני בן אדם שאין לו זיקה לצבא, אבל אני מכבד את החיילים. אתם מבינים, החיילים חשובים לי. ואני חושב שגם אם הייתי סתם הולך רק לחזק אותם בדיבור, זה היה עושה להם משהו. אז ככה, עד רבה. הסולידריות מתחילה אמנם באנשים פרטיים, אבל גם תנועות הנוער נרתמו למהלך. הערב יתחילו בשבט הצופים יונתן במבשרת מבצע איסוף מצרכים שיגיע לסיומו מחר בבוקר. זה לא המקרה הראשון שנתקלתי באנשים שרוצים לתרום. אני מכיר חברים של אח שלי שהם אנשים שבדיוק השתחררו, שהם לא גויסו, אז הם ממש עשו, לקחו מכוניות ונסו והביאו להם גם ממתקים. אנחנו גם הצענו את השבט שלנו שיבואו ואת הבתים שלנו שיבואו ויתארחו פה תושבי הדרום. יש פה איזושהי מחויבות של כולנו, גם בתור חיילים, גם בתור אזרחים. ואנחנו באמת עושים את זה מתוך מקום של אכפתיות כלפי החבר'ה שלנו שנמצאים עכשיו בדרום ומשרתים ומגנים על כולם. מבצע עמוד ענן נכנס הערב ליומו השביעי והעורף מפגין עמידות יוצאת דופן. האנשים הללו שמחליטים על דעת עצמם לקום ולתרום נותנים מעט אוויר לאלו שבחזית. בינתיים זה עוד עובד והרצון לתרום נוגע לכולם.